האח הגדול, אתם בשידור חי בערוץ 2. נא להתנהג בהתאם. דיירים יקרים, האם אתם מוכנים לקבל את ויקטוריה? כן, מוכנים. אבל לפני זה, שימו לב, הערב עזבה את הבית המודחת השישית, המודח השביעי יעזוב את הבית כבר בעוד יומיים. כן, ביום שלישי דייר נוסף יעזוב את הבית. עוד הלילה, מיד אחרי שוויקטוריה תצטרף לבית, תיכנסו אחד לחדר האח הגדול ותמסרו את שמות המועמדים שלכם להדחה. מחר בערב יפנה אליכם האח הגדול, יגלה לכם מי נכנס לרשימת ההדחה. הקווים ייפתחו ביום שלישי, אחד מכם יודח מבית האח הגדול. וחוץ ממנו, דייר נוסף יעזוב השבוע את הבית, יעלה על מטוס ויטוס 16 שעות לארגנטינה. המודח שיעזוב את הבית ביום שלישי כמובן יפספס את ההזדמנות להפוך לשגריר האח הגדול ישראל בארגנטינה. כל זה ביום שלישי, ועכשיו, לכבוד כניסת האורחת מארגנטינה, האח הגדול החליט לאפשר לכם לראות יחד איתנו את הכניסה של ויקטוריה לבית האח הגדול. אז תסתכלו עכשיו על הפלזמה. שלום! קח את זה מפה, אסי. הם רואים את השידור ויחד איתם עוד כמה אנשים. חברים, גבירותיי ורבותיי, סניורס y סניורס, הישר מהגרן הרמנו בארגנטינה, קבלו באהבה ובחוב את ויקטוריה! והנה היא ויקטוריה. ויקטוריה אירולוג'י, בת 18, דוגמנית ותלמידה. וואו, אני מקווה שיש מי שדואג להשלים לה את חומר הלימוד בזמן שהיא תהיה פה בישראל. אל תדאג, מערכת החינוך בארגנטינה כולה מגויסת למאמץ. זאת ויקטוריה שיצאה אתמול מבואנוס איירס, ואחרי הרבה שעות בדרך וקונקשנים, היא נחתה כאן בישראל אחר הצהריים. איתה הגיע נציג בכיר של האח הגדול הארגנטינאי. ויקטוריה מגיעה מהעיר מר דל פלטה, רק 400 קילומטר מבואנוס איירס, שידועה בטח גם לך, אסי, בתור העיר השמחה, ונחשבת לאחד מאתרי הנופש הגדולים בארגנטינה. אז היא בעצם סוג של אילתית. לא. היא נכנסה לפני 4 חודשים לבית האח הגדול בארגנטינה, את העונה שם התחילו 30 דיירים, היא אחת מ-11 הדיירים האחרונים שנותרו שם. אני יכול להבין איך ויקטוריה הדיירת הכי צעירה שם, גם אצלנו תהיה הצ'יקיטיטה של הבית, ואחת היפות. כן, ויקטוריה עמדה להדחה רק פעם אחת בארגנטינה, ונבחרה לדיירת הכי אהבה, יש שם כזה סקר הכי אהובה, היה סקר דעת קהל. היא הייתה חלק ממרד קטן בתוך בית האח הגדול, היא סירבה לשים מיקרופון עד שלא ישמיעו לה מוזיקה. אני בטוח שהאח הגדול בישראל ישמיע לה מוזיקה כמה שהיא רק תרצה. בוא נראה. הנה ויקטוריה, מנופפת לשלום ונכנסת בפעם השנייה בחייה לבית האח הגדול, הפעם זה בישראל. ¿Poquito? Sí. Hola. Avivit. Victoria. Ay. Hola. Ay, un gusto. Hola. וואי, יש לה סבלות יפות נראה. Hola. זה חמודה. Sofi. Hola, Sofi. Hola. ¿Cómo estás? Ay, Tzvi. Hola. Muy bien. ¿Y lo sujeres? Ay, qué nervios. I know your problem. Hola. Igualmente. Hola. Igualmente. ¿Quién me falta salvar? But ¿cómo hay que subir? ¿Speak English, Victoria? ¿Cuántos años tienes? 18. 18? Hola. קוטי בבית שלה. צבי בבית 18. לא, צבי מתרגשת. הולה. שהיא יפה שאנחנו יכולים לשמוע. אוקיי, עוד פעם. עוד פעם, מה הולך פה?